אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל. נהגים מאחורי הקווים, אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! מסגב, יורים לסל העליון, ג'נרל אנג'לס מעלים, גיר, יש לנו רוטו מסתובב בצד האדום, 60 נקודות. שני רוטורים מסתובבים בצד האדום, בצד הכחול רוטור אחד. רוטור שני גם בצד הכחול, יש לנו משחק צמוד. מסגב בדרך לספינת האוויר שלהם עם גיר. ג'נרל אנג'לס מנסים להגיע לפידר שלהם, נתקלים בהגנה של המוסד ומגילו ליינס, מצליחים להגיע. ג'נרל אנג'לס עם גיר בדרך לספינת האוויר שלהם. המוסד ומגידו ליינס במאבקים במרכז הזירה. עוד 40 שניות, היום אנחנו נראה פה עוד ניקוד. רוטור שלישי מסתובב בצד האדום, זה הרבה נקודות. הפרש של כמעט 80 נקודות, זה פער שיכול להיסגר בתלייה. הנה מסגב מדפסים. בצד השני, גם המוסד מתחילים. גם מגידו. גם גרינבליץ. נפילה של מגידו. רובוט אחד תלוי בכל צד של המגרש. יש לנו תוצאה והיא גדולה מאוד, שימו לב, הברית המנצחת היא הברית האדומה עם, שימו לב, 248 נקודות מול 145 לברית הכחולה.